עובד ככה, יש לנו מחויב, יש לנו אפשרי, ויש לנו בלתי אפשרי, כאילו מחויב שלו. סתם, שתבין, יש לנו מחויב שכן, יש לנו מחויב ש... יש לנו מחויב שלא, ובאמצע יש אפשרי. האפשרי הוא בין מה שלא יכול להיות, ובין מה שיכול להיות, באמצע זה כל מה שאפשרי. עכשיו תראה. מה? יש לנו בלתי אפשרי, יש מחויב שלא קיים, יש ככה, יש משהו שמחויב שהוא קיים. יש משהו שמחויב שהוא לא קיים, זה שני ההפכים המקסימליים. ובאמצע יש דברים שאפשר שהם קיימים, ואפשר שהם לא קיימים. לדוגמה. אני לא מבין, אם הוא מחויב, זה לא קיים. לא, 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 אבל אמרתי שיש סקאלה, יש טווח. אמרתי שזה לא מחויב מול אפשרי, זה מחויב שיש מול מחויב שאין, ובאמצע יש מה שאפשרי שיש אפשרי שאין. באופן עקרוני, זה עובד ככה. מה? היש ועין כאילו, היש ועין? יש משהו שמחויב להיות קיים, היה עובד ויהיה. משהו, מה זה? שאלה. יש משהו שמחויב שלא יכול אף פעם להיות קיים. מה זה? שאלה. ויש את כל השאר הדברים שהם יכולים להיות קיימים, ויכולים לא להיות קיימים, תלוי מתי, תלוי באיזה תאריך, תלוי באיזה שעה. למה שלא נאמר על אין ויש שזה אחד משמעי, יש או אין? תקשיב, חכה, סבלנות. מה חייב להיות קיים בכל מקרה? כלום? לא? למה? כי יכול להיות לא הפך, משהו. אז מה חייב להיות בכל מקרה? אין הבדל בין השניהם. מה שחייב להיות תמיד זה רק האין הבדל בין השניהם. עכשיו, מה אף פעם לא יכול להיות קיים? שאין הבדל בין השניהם, איך יכול להיות כזה דבר? זה בין דיונים. זאת אומרת, שמה שמחויב להיות קיים זה נבדל בין השניהם, ומה שאף פעם לא יכול להיות קיים זה שנבדל בין השניהם, ובעצם הגענו לאותו דבר. מה יש באמצע? את כל שאר הדברים. יש דברים שישנם, יש דברים שאינם, תלוי בזמן גם במקום. עכשיו, הספר, נגיד ספר, נגיד עת, כרגע הוא אפשרי להיות כאן, אפשרי לא להיות כאן. וכרגע הוא יותר אפשרי להיות כאן. הוא לא מחויב, הוא מחויב ביחס לקודם. תראה, כרגע יכול להיות שיש פה עת. האם מחויב שאין פה עת? האם אפשרי שיש פה עת? כן. כרגע יש פה עת. האם מחויב שיש פה עת? האם אפשרי שיש פה עת? כן. אבל באופן יחסי, יותר מחויב, כרגע יותר מחויב שיש פה עת מאשר קודם. זה לא מחויב אבסולוטי. תביא את הכוונה? אבל עדיין אבסולוטי. לא, לא. אבל ביחס לחושים. אם נאמר שהחושים נכונים, זה תמיד מתחיל באם. אם נאמר שהחושים נכונים, אז מחויב שפה אין עת, ומחויב שפה יש עת, ואז פה רק אפשרי שיהיה עת, ועכשיו מחויב שיש פה עת, אוקיי? אבל אם נאמר שהחושים לא נכונים, ויכול להיות שלא נכונים, אז כרגע אפשרי שיש פה עת, וגם כרגע רק אפשרי שיש פה עת. אלא מה? שביחס לחושים, אז כרגע זה נתפס אותו כמחויב ואפשרי. זאת אומרת שזה לא מחויב נצחי אבסולוטי. מחויב, שמחויב, מחויב, מחויב, הוא לא יכול להשתנות. כי אם מחויב שיהיה פה עת, אז איך אני יכול להוזיל אותו הצידה? אם מחויב שיהיה פה עת, אז איך קודם לא היה פה עת? יש מחויב כרגע, שעה זה כבר לא כל כך מחויב, יש מחויב תמיד. אז אם הוא תמיד מחויב, אז איך הוא קודם לא היה פה? עכשיו, יש מחויב בזמן, ויש מחויב במקום. יש דבר, תראה, כרגע, במקום ובזמן הזה מחויב שיש עת. מצד השכל שלנו, מחויב שיש פה עת. אבל האם... עכשיו, יש מחויב בזמן, זאת אומרת, מחויב שכל הזמן יהיה... מחויב שכל הזמן יהיה עת. איפה? לא יודע. ומחויב שיהיה עת, זאת אומרת שזה מחויב בזמן, יש מחויב במקום. מה זאת אומרת מחויב במקום? שהעת... לא רק שהוא חייב להיות כל הזמן, הוא גם חייב להיות בכל מקום. עכשיו, המחויב האבסולוטי הוא דבר שהוא מחויב להיות קיים בכל זמן, בכל מקום. יאללה, מספיק שיש מקום או זמן אחד שהוא לא נמצא בהם, הוא לא מחויב אבסולוטי. עכשיו, מה יש בכל מקום, בכל זמן? כלום. אבל זה לא נכון. כי הוא, יש מקומות שהוא לא נמצא בהם, איפה אין כלום? איפה שיש משהו. במקום שיש משהו, אין כלום, לכן הכלום הוא לא מחויב אבסולוטי. מה כן מחויב אבסולוטי? אם אתה יורד מה יש בהם, אתה מגיע לאין הבדל בין השניהם. ואין הבדל בין השניהם, יש בכל מקום, בכל זמן, איפה שיש, איפה שהם, הוא נמצא בכל מקרה. והוא גם נמצא במחויב שבטוח חייב להיות קיים, והוא גם נמצא במחויב שאף פעם לא יכול להיות קיים.
כן, הבדל בין השמיים, זה לא יכול להיות קיים, כי זה לא יש ולא אין, אז זה יהיה קיים. אתה לא יכול לראות אותו לא דרך מה שישנו, ולא דרך מה שאיננו, אז זה אף פעם לא קיים. בכל מקרה, המהות, המסר, היא שלא אומרים, בן אדם, טוב, זה מחויב. לא, לא, מחויב זה רק דבר שהוא לא יכול לא להיות קיים, ושהוא מחויב להיות קיים. זאת אומרת, אם גילית משהו, הוא לא מחויב. עצם שאתה יודע משהו, עצם שאתה מבין משהו, זה לא מחויב. כי אם אתה יודע את זה, אתה יכול לא לדעת את זה, זה לא מחויב. ולכן, זאת הסיבה שלפעמים בן אדם מבין שהסבל שלו מחויב, וזה לא עוזר לו. כי הוא אומר, מה זאת אומרת? זה מחויב, אני לא יכול לשנות את זה. עצם שאתה יכול לחשוב על זה, או שאתה יכול לחשוב שיהיה אחרת, זה לא מחויב. מחויב זה משהו אחר, יש דרגות במחויב. גם בתוך סקאל של מחויב ואפשרי יש... אז הקיר, אז היינו אומרים שהקיר או הדלת יותר, דרגה יותר מחויבת מאשר הספר? כי אם הם לא זזים... תמיד שאתה שואל שאלה, תבדוק ביחס... כן, באופן יחסי, אם מחויב זה נמדד במקום, נגיד, מה יותר קשה להשמיד? קיר קטן או קיר גדול? אם מקום... אם יותר קל להשמיד איק שטח בזמן מסוים, אז אם הוא יותר גדול, הוא יותר מחויב, הוא יותר קשה להשמיד פה. מה אתה יותר בטוח? שיש פה בקבוק או שיש פה דלת? מצד החושי, מה אתה יותר בטוח? החושים אותו דבר. באמת? באמת? אז הנה, בוא נמצא את ההבדל. מה אתה יותר בטוח? שיש בקבוק או קיר, תחשוב. אני סומך על החושים שלי. כן, מה אתה יותר בטוח? שאתה יושב על הספה או שיש פה דלת? וגם אני חש את עצמי יותר מאשר... מה אתה יותר בטוח? שיש לך רגל או דלת? שיש לי רגל. איך אתה יודע שיש לך רגל? כי אתה רואה, נכון? אני, יש לי בכמה חושים אולי אני מרגיש אותך. מה אתה יותר בטוח? שיש לך נעל על הרגל או שיש דלת? כל מה שדבוק... מה אתה יותר... יפה, יפה, יפה. מה אתה יותר בטוח? שיש בקבוק או דלת? הם באותה מותה. האם יכול להיות מצב שמישהו ידע שהדלת על הצירים היא יותר... האם יכול להיות מצב שיהיה בן אדם שידע שיש בקבוק ולא ידע שיש דלת? כן, אם יש לו ראייה לטווח קצר. זאת אומרת שבאופן יחסי את זה אתה רואה יותר טוב, כי זה יותר קרוב אליך, אתה אומר, אולי שם אני כבר מתחיל לדמיין, אבל פה זה יותר קרוב אליך. לא, והוא, בהנחה שהוא יושב עם הפנים, באופן יחסי זה יותר קרוב אליך. רמת הוודאות שזה פה גדולה מהדלת, כי זה יותר קרוב אליך, ומה ההפך? שזה יותר גדול. זאת אומרת, תראה, בקבוק אולי אני מדמיין. דלת אי אפשר, זה גדול. אני לא רוצה דלת, בקבוק אולי. תבין, מה הסקנה? תלוי, ביחס למה. אבל גם בזה יש פרמטרים, כי איך המוח שלך יודע, רמת הוודאות היא שקלול של כל מיני פרמטרים. גודל, מרחק, מקום, אבל אם נגיד היה דלת ובקבוק בדיוק באותו מקום, היית אומר, אני יותר בטוח שיש דלת. נגיד, זה עוד גם יותר גדול וגם באותו מרחק. וגם זה לא בכך נכון. כי תלוי מה היה, זה מושפע מאוד פרמטרים שונים ומשונים. רנו? לא. מה לא הבנו? האמת יש לי שאלה על זה. על המחויב האפשרי? כן. תודה. אתה אומר שהאין הבדל ו... כל הזמן מדבר על זה כאילו זה משהו, כאילו זה הדבר המחויב האחרון. כן. ואני שואל את זה, מה זה הדבר הזה? זה לא בעצם המשקיף, ההשקפה, כלומר... לא. זה משהו? זה... כן. זה משהו וזה לא משהו. לא, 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 לא. הוא שאל אותי אם זה משהו, אמרתי לו כן. הוא שאל אותי אם זה המשקיף, אמרתי לו לא. מה זה משהו? אמרתי לו שזה לא משהו. כן, זה משהו. זה אמרה... רציונלית, זה לא מהות. לא, אין הבדל, בין יש הבדל, אין הבדל, זה לא אמרה רציונלית. אתה בעצם שואל שאלה אחרת. אתה אומר, תקשיב אליעד, הכל טוב ונחמד, אני מנסה להבין מה אמרת ואני לא מצליח. בגלל זה שאלת שאתם הבנתם, אמרתי לו? אוקיי, לא, הבנת שלא הבנת. נכון. לפחות הבנת שמה שאתה מחפש, אתה לא מבין אותו. נכון. רגע, אבל למה אמרת משהו? הוא מנסה לשאול אותי שאלה אחרת. הוא אומר לי, תקשיב, מה שאתה אומר, האם זה משהו מסוים שאני יכול להבין אותו, כי אני מנסה להבין אותו, ולא מסתדר, אתה כאילו מנסה לסדר את האינפורמציה בראש, היא לא מסתדרת, כי היא לא הגיונית. מילא אם היית אומר, שיש פה שני עתים, מבין. אוקיי, משוגע או לא, שאלה אחרת, יש שני עתים.
מלא אם היית אומר שאין פה שני את, שאין פה, באף אחד אין את, אין שום את, מבין, אולי הוא משוגע, הוא מבין. אבל אתה אומר לי, תקשיב, אתה יודע מה האמת, שיש פה שני אתים, אין פה שני אתים, פה יש את ופה אין את, פה יש את ופה אין את. יש כל ההפכים בו זמנית, ואין הבדל בין שום אפשרות לשום אפשרות אחרת. איך אתה יכול להבין כזה דבר? מה אתה מבין? את מי שמבין את הדבר, את מי שמסתכל על זה? לא, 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 הוא נמצא, אבל איזה. אחרי שאתה חושב שיש הבדל, עכשיו יש מי שיבין שיש הבדל. ותשאל מי מבין שיש הבדל, אם עדיין אין הבדל. תשובה, אין תשובה מוחלטת, אבל אם תבין שאין הבדל, אז לא תהיה לך שאלה איך אני מבין בלי שיש מי שיבין. ואז אתה הופך להיות זה בעצם? מה שאתה רוצה. איזה דימוי שתרצה, תשבת שם. אבל זה כולל אני מילה מה שאתה אומר. נכון, וככה זה. זה הכי כולל. זה כאילו שאתה אומר, תשמע, יש איזשהו משהו, אין לי באמת שבדל, זה לא בטוח, כן בטוח, אתה יכול להוציא מישהו שהוא בכלל לא יבין כלום מה שאתה... לא, המטרה היא שאתה תבין, שאם תבין את זה, אז לא תראה לך שאתה... אין דבר, אין דבר, אין דבר, אז הבנה משתגע. זאת המטרה. אה, זאת המטרה? כן. סתם, אבל זה לא בדיוק כל כך נכון. אין, עובדה שאני לא משוגע, אני מדבר איתך, אני אפילו מבדיל, נכון? זה לא שלא תבדיל, זה לא שתגיד אין פה עתים, או שתגיד יש פה שני עתים. זה לא המטרה. המטרה היא שתוכל להגיד יש עת, אין עת, אבל מבחינתך זה כאילו אמרת, יש עת בשניהם או אין עת בשניהם, וזה אותו דבר. ועדיין אתה אומר פה יש עת פועל. מה הבסיס למה שאתה אומר? איך מגיעים לזה? לא, מה הבסיס? אתה אומר... אז לא, מה הבסיס? מה הבסיס? זה אומר פה אני שם עת, פה אין עת, אבל יכול להיות שיש, נכון? אבל מה הבסיס לזה? מה הבסיס לזה שפה אין ופה יש? מה? הפוך, אני אשאל לך, פה יש את? כן. פה אין את? כן. מה הבסיס? אולי לא, אולי יש פה, אולי גם פה יש. אולי יש פה, אבל מה הבסיס? רגע, אולי גם פה יש. מה הבסיס? זאת אומרת, אני לא רואה. אולי... אוקיי, אני... הרעיון פשוט, אני אקדם קדימה, הרעיון פשוט, הבסיס לכל ההבדלה בין מה שישנו למה שאיננו, הוא פה. הוא בראש. פה יש מנדלון שאומר לך, תקשיב, פה יש, פה אין, ואולי אני מבולבל ופה יש ופה אין, ואולי בשניהם אין, ואולי בשניהם יש, אבל המוח אומר לך, תקשיב. או שיש, או שאין. לא לסמוך על החושים שלנו. לא, זה לא קשור לחושים. יש עוד איזה משהו. זה לא קשור לחושים, תקשיב רגע. המוח שלך רואה פה את ופה אין את. והמוח שלך מסוגל לדמיין שבשניהם אין את, ומסוגל לדמיין שבשניהם יש את. אבל יש דבר אחד שהמוח שלך בטוח, זה או שיש או שאין. כאילו, אולי יש, אולי אין, נראה שיש פה, נראה שאין, אבל או שיש או שאין. קצת כמו פיזיקה קוונטית, לא שהחיתוך של שרדינגר. נכון, אמרת. גם חי וגם מת. נכון. זה כאילו על הרעיון הזה. כן. אבל תמיד, גם אחרי שראית אותו שהוא חי ומת. עדיין הוא חי ומת. מה הסברת לי לגבי למעביד? רגע, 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 שנייה, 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 עוד פעם. המוח אומר, יש עת, אין עת. למה? כי הוא רואה עת, ואז הוא מאמין לחושים וכולי וכולי. אני לא אומר על תאמין לחושים. אני אומר, אל תאמין, יש משהו יותר גרוע מזה, החושים, אם לא תאמין להם, לא ייתן לך כלום. כי אם תגיד, אני לא יודע, אפילו בן אדם יגיד, אני לא מאמין יותר לחושים, אני לא יודע אם יש פה אמת. גם זה לא פתר. אם בן אדם יגיד, אני לא מאמין לחושים, אני לא יודע אם יש פה אמת. לא נגלה אותה. כי יש דבר אחד שאני בטוח בו, שאו שיש, או שאין. יש משהו יותר עמוק מזה, שאם תיפטר ממנו, עכשיו אתה יכול להאמין למה שאתה רוצה. אתה יכול לראות את, יכול לא לראות אותו, ועדיין אתה מסודר. מה הדבר הבסיסי ביותר שהמוח אומר? תקשיב, או שיש, או שאין. ואז אם אתה לא רואה, אתה אומר לא יודע. אבל גם כשאתה לא יודע, אתה יודע שאו שיש או שאין. אבל זה בעצם... ואם אתה הולך פנימה, אז אתה לא יודע אם יש הבדל בין שניהם, אז במילה, עכשיו אתה חופשי להגיד יש, אין, אין, יש מה שאתה רוצה, אבל אין אתם בין שניהם. זה כמו הטלת ספק תחדית בכל דבר? לא, לא בכל דבר, רק בדבר אחד. במנגנון הראשון שמבדיל בין דבר לדבר. תטיל בו ספק וסיימת. אתה לא תטיל ספק בכל דבר. כאילו, תטיל ספק בדבר שאתה הכי בטוח בו שדרכו אתה רואה את הכל. למה? מה? למה? אל תטיל ספק. למה? סתם, בשביל הכיף. אני אסביר לך, כי זה נותן סוג של חוויה מחוויית מציאות אחרת. אם אתה בטוח ש... אתה חווה את המציאות בצורה אחת. למה לערער את כל מה שאתה, כל התפיסות שאתה, שהחיים שלך... אני אענה לך, אני אענה לך. אתה,
את החיים שלך, אפשר לעשות אותם יותר טובים? יכול תמיד להיות. עכשיו שאלה נוספת, האם החיים שלך מושלמים כרגע? לא. יפה. אני טוען שהסיבה שהחיים שלך לא מושלמים כרגע היא בגלל שאתה מאמין לכך, שאתה מאמין, בגלל התפיסות שלך. וזה לא בגלל התפיסות שלך, זה בגלל התפיסה הבסיסית ביותר של כל התפיסות שלך. זאת אומרת, לא משנה איזה תפיסה תשנה, אתה עדיין לא תרגיש למות חוץ מתפיסה אחת.